פרשת ויצא על יד חמישי. ויאמר נוקבה שכרך עלי ותנה, ויאמר אליו אתה ידעת את אשר עבדתיך את אשר היה מקנך איתי כי מעט אשר היה לך לפני ויפוץ לרובע ויברך אדוני אותך לרגלי. ועתה, מתי אעשה גם אנוכי לביתי, ויאמר מה אתן לך. ויאמר יעקב, לא תיתן לי מאומה, אם תעשה לי הדבר הזה, אשובה, אעצונך אשמור, אעבור בכל עצונך היום, אסר משם כל זה, נקוד אבת עלו, וכל סחום בכסבים ותלו בנקוד בעזים. והיה סחרי וענת בי צדקתי ביום אחר יתבוא על סחרי לפניך. כל אשר איננו נקוד ותלו בעזים וחום בכסבים גנובהו איתי. ויאמר לבן הן לו יהי כדבריך, ויסר ביום ההוא את התיישים האחודים והתלויים ואת כל העיזים הנקודות והתלועות, כל אשר לבן בו וכל לחום בכסבים. וייתן ביד בניו ויישם דרך שלושת ימים בינו ובין יעקב. ויעקב רואה את רצון לבן הנותרות, ויקח לו יעקב מקל לבני לך ולוז וארמון, ויפצל בהן פצלות לבנות מחסוף הלבן אשר על המקלות, ויצג את המקלות אשר פיצל ברנתים בשיקתות המים אשר תבונה הצון לשתות לנוכח הצון, ויחמנה בבואן לשתות, ויחמו הצון אל המקלות, ותלדנה הצון עקודים נקודים ותלויים, והכסבים הפריד יעקב וייתן בני הצון אל עקוד וכל חום בצון לבן. וישת לו עדרים לבדו ולא שתם על הצון לבן, והיה בכל יחם הצון המקושרות ושם יעקב את המקלות לעיני הצון ברהתים, ליחמנה במקלות, ועטיף הצון לא ישים, והיה העטופים ללבן, והקשורים ליעקב, ויפרוץ האיש מאוד מאוד, ויהי לו צון רבות, ושפחות, ועבדים, וגמלים, וחמורים, וישמע את דברי בן הלבן למור, לקח יעקב את כל אשר לאבינו, ומאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה, וירא יעקב את בן הלבן, והנה עינינו עמו כתמול שלשום. ויאמר אדוני אל יעקב שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך, ואהיה עמך. וישלח יעקב, ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו, ויאמר להן, רואה אנוכי את בני אביכן, כי איננו אליי כתמו שלשום, ואלוהי אבי היה עמדי, ואתן נא ידעתן, כי בכל כוחי עבדתי את אביכן. ואביכן התלבי והחליף את מזכורתי עשרת מונים, ולא נתנו אלוהים להרע עמדי,
אם כה יאמר נכבודים יהיה שכרך וילדו כל הצאן נכודים ואם כה יאמר עקודים יהיה שכרך וילדו כל הצאן עקודים ויצל אלוהים את מקנה אביכם ויתן לי ויהי בעת יחם הצאן וישע עיני וירא בחלום והנה עתודים העולים על הצאן עקודים נקודים ובודים ויאמר אליי מלאך האלוהים בחלום יעקב ואומר הנני ויאמר שנא עיניך וראה את כל העתודים העולים על הצאן עקודים נקודים ובודים כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך אנוכי האל בית אל אשר משכת שם מצבה אשר נדרת לי שם נדר אתה ומצא מן הארץ הזאת ושוב אל ארץ מולדתך ודען רבל ולאה וטוב מחנה לו העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, הלא נוכריות, נחשבנו לו כי מחרנו, ויוכל גם אכול את כספנו. יכול העושר אשר הציל אלוהים מאבינו, לנו ולבננו, ועתה כל אשר אמר אלוהים אליך עשה